טוב, אז יש לי פה פלפלים, ואלה פלפלים אורגניים, אלה פלפלים שגידלנו לבד באדנית, ואני הולך לעשות מהם ממרח פלפל. אוקיי, השלב הראשון, קטמתי את הפלפלים, ועכשיו אחרי שהם כתומים, נמשיך לשלב הבא. אני מנקה אותם קצת, שוטף אותם ככה במים. אני מכניס את הפלפלים השטופים לתוך המטחנה. במקרה הזה אני משתמש במטחנה ידנית, כמובן שאפשר להשתמש גם במטחנה חשמלית. ואני יכול להוסיף גם חומץ. אוקיי, והנה הפלפלים התכונים. כל מה שנשאר לעשות זה להוסיף קצת חומץ, ויש לנו את זה מוכן. הנה חומץ, 5%. הוספתי קצת, כבר שפכתי בפנים. ככה לפי העין, הוספתי גם מלח, ונוסיף עכשיו עוד קצת. אתם יכולים גם להוסיף עוד תבלינים שאתם אוהבים, אפשר להוסיף אולי שיני שום, אם יש איזה תבלין שאתם חושבים שמתאים, תוסיפו. והנה אני מוסיף עוד קצת חומץ, וזהו, זה מוכן. כלומר, עדיף לתת לזה איזה יום יומיים ככה במקרר, שכל הטעמים יספגו אחד עם השני. והנה אחרי כמה ימים שזה כבר היה במקרר, אני מראה לכם איך זה נראה. יש לי פה איזה סנדוויץ' בצד. מאוד חריף, חסר טעם חוץ מהחריפות והחומץ. ולכן אם אתם תוסיפו שיני שום או תבלינים, אתם יכולים לקחת את זה לכיוון שלכם. אבל זה המתכון הבסיסי, ולפעמים זה פשוט כיף להוסיף למשהו קצת חריפות שנותן לו איזה פאנץ' כזה ונותן לו איזה הרגשה של אקסטרה. אז זהו, תודה לכם על הצפייה, ונתראה בווידאו הבא.